אז מה זה בעצם ביפ אקסטרה? ובכן, זה הרבה דברים. אז אם נראה לכם שהבנתם, כדאי שתסתכלו שוב. בכדי להסביר זאת, אני צריך את תשומת לבכם הבלעדית. אז בבקשה, עברו לרגע למקום שבו אתם יכולים לעשות רק זאת, ונתחיל. אוקיי, אז בחור נכנס לחנות בכדי לרכוש משהו. כל דבר, בשר, לחם, עוגה, נעליים. הוא יכול אפילו ללכת לספר ולהסתפר. הוא משלם מחיר מלא עבור השירות. כשלפתע הספר שואל אותו, יש לך כרטיס ביפ? מה זה? שואל הבחור. זה כרטיס מיוחד שנותן לך 10% הנחה. כמה עולה הכרטיס? שואל הבחור. עכשיו הספר עונה לו משהו שאני רוצה שתתחילו להתרגל אליו, בגלל שאתם לא שומעים את זה הרבה. זה בחינם. רק רשמו את שמכם ופרטיכם כאן אצלי במסך בנקודת המחירה, וזהו זה. אתם מקבלים 10% חזרה במזומן לתוך הכרטיס מהנחה לתספורת. אתם יכולים לצרוך אותם בכל עת, בכל מקום שתראו את השלטים של ביפ ברחבי העולם. רגע לפני שהמוכר נותן לבחור את הכרטיס שלו, הוא שם לב שלבחור יש סמארטפון, ואז הוא אומר לו, אם תרצה, אני יכול להכניס את חשבון ההנחות שלך ישירות לתוך הטלפון שלך. אתה לא צריך את הכרטיס אם לפלאפון שלך יש גישה לאינטרנט. אז הבחור עוזב, ובאותו הערב הוא אוכל במסעדה. לפני שהוא נכנס למסעדה הוא שואל, האם אתם מקבלים כאן כרטיסי ביפ? התשובה היא אחת מהשתיים, כן או לא. אם כן, הוא נכנס פנימה, ואם התשובה שלילית, ובכן, הוא יכול לשאול מדוע, הרי השירות הזה הוא בחינם, והוא יכול להזמין את המסעדה להצטרף לביפ. או שהוא יכול ללכת למקום אחר, מה שבטוח ייתן למסעדה סיבה טובה להצטרף. בכל אופן, נניח שהם מכבדים כרטיסי ביפ. אז מה לדעתכם קורה כשהוא משלם עבור הארוחה? ובכן, הוא מוציא כרטיס ביפ חדש ונוצץ ואומר, אתה יכול לבדוק בבקשה, לדעתי יש לי מזומן זמין בכרטיס. אז המלצר בודק את הכרטיס על ידי בדיקת מספרו של הלקוח. וכן, הוא רואה שיש לו כסף זמין להוציא, את הכסף שהוא קיבל בחזרה במספרה. עכשיו, משמש לתשלום עבור הארוחה. האם הוא יתרשם? כמה מהר לדעתכם ייקח לאשתו לקלוט את המסר? כמה שניות עד שלאשתו יהיה כרטיס ביפ משלה. אז הבחור ואשתו מקבלים כסף בחזרה בכל מקום שהם רואים את הלוגו של ביפ. אבל אנחנו רק התחלנו. עוד 3 דברים קורים. ראשית, הם נכנסים לאינטרנט ורואים את פיזור העסקים של ביפ בארצם, ואז הם קולטים שההחזרים שלהם רק מתחילים. שנית, הם מסתכלים על ההזדמנויות העסקיות של ביפ והם מבינים שבחינם הם יכולים לשנות את ההכנסות שלהם אם כך יבחרו. הבחור רק הלך להסתפר וחזר כשהוא מביט בעצמאות הכלכלית. שלישית, הם חושבים על חבר או קרוב שמנהל חנות או עסק, והם טועים אם הוא יהיה מעוניין להיות שותף עסקי בביפ. הם קולטים שברגע שהם מצרפים את השותף הזה לביפ, הם ירוויחו רווח נצחי. בקצרה, הם קולטים את מה שרובכם תקלטו בקרוב אם עוד לא קלטתם עדיין. זה שביפ אקסטרה זה צירוף של הרבה דברים טובים ושהכל זמין כבר עכשיו. זה עולמי כבר עכשיו ובהרבה שפות וזה בחינם.